my behitten Nazi. ועכשיו, למחירה בחנויות ובספריות הוידאו המובחרות בכל רחבי הארץ. סרטי וורנר גאים להציג. אחד הסיפורים המרהיבים של השנה עומד לפרוח. דון בלוף, יוצרם של אצבעונית וגן עדן לכלבים, לוקח ילדים מכל הגילאים להרפתקה קסומה ונהדרת, מפתיעה ומענגת. הטרול בפארק הקסום. הכל מתחיל כשטרול קטן ונחמד ששמו סטנלי... אני לא מוכנה שהוא יגדל את הדברים האלה! ברכים? מגורש לפארק קסום בידי מלכה מרושעת. כן, מפחד להיות מרשעת, שמי גנורגה, מלכה רשעית. שם הוא פוגש ילדה קטנה. וואי. ואת אחיה, גס. מי זה? אני סטנלי, מה שמך? רוזי. שימי לב. יחד הם יוצאים למסע מופלא, בו הם מגלים את הקסם הטמון בכוחותיו המיוחדים והמדהימים של סטנלי. מוכרחים חלום. נתפוס אותם! עד שהמלכה המרושעת מגלה שהם בעצם נהנים. ניצחנו את גנורגה! עכשיו, גם אתם תוכלו להנות מסיפורה המקסים והמרגש של ידידות פורחת, בסרט שישבה את לבכם. הטרול בפארק הקסום. כשאתה מאמין בעצמך, הכל יכול לקרות. הטרול בפארק הקסום, דובר עברית. עכשיו, בחנות הקרובה עליכם. אני לא שווה. אני עושה רק קצרות. מעולם לא פגשתם בכלב משעשע כל כך. אני חכם, אבא, וידפו אותי לפיפי על עיתון. אני יודע לקרוא. הוא הכלב המדליק ביותר שהגיע אי פעם לעיר השעשועים. אני מת על החיים בבדע. לא הייתי מתחלף עם איש. הצטרפו למסיבת חיות מצוירת ותתאהבו. אני חי כאן כמו מלך. לס וגאס כל כך נפלאה. ברובר, מלך החווה. היי חבר'ה, האו, היי. הוא כלב עירוני, שלפתע מוצא עצמו רחוק מהעיר. סלח לי, אני חדש כאן. מאוד מאוד רחוק מהעיר. אני בחווה. אני חושב שאחליף את שמי לדוד משה. איך שהיא מדברת יפה. הוא גנוב על כיופים. תתרחק מהתרנגולות האלה. תראה, אנחנו חברים. והרפתקאות. מי אתם חושבים שיש לכם עסק עם כיפה אדומה? והוא עומד לגלות. גזעות. שחווה במקום מושלם למצוא אהבה. הייתי נותן הכל כדי שתהיי שלי, כי ממבט ראשון בלעתי את הלשון, כי את פשוט דהמת אותי. היי, פה גדול! מי ביקש ממך השכמה? הוא חברו הטוב ביותר של האדם. לך, לך תביא את המקל! רוצה אותו? לך תביא. כולם רוצים להיות חברים של רובר, מלך החווה. צרות, זה השם השני של... הביאו הביתה את רובר, הכלב שלא תשכחו לעולם. עכשיו למחירה בקלטת וידאו בחנות הסמוכה אליכם. לבחירתכם, דובר עברית או אנגלית. אבל מי תמיד במקום הראשון תגידו? אני! תשמיץ, תשמיץ, תשמיץ! אהבתם את אצבעוני. התמוגגתם מפייבל והחלום האמריקאי, והתרגשתם מהמסע אל עמק החלומות. כעת מביאים לכם יוצרי האנימציה בראשותו של דון בלוט את ההרפתקה המופלאה ביותר. יצירת הקולנוע הבלתי נשכחת, גן עדן לכלבים. בחיכובן של כמה מהדמויות החמודות והמשעשעות ביותר שנראו אי פעם. צ'רלי, איצ'י ואן מרי. ילדה קטנה וטובת לב, היודעת לדבר עם חיות. חברה מאוד מאוד מיוחדת שלי. אן מרי. נעים מאוד. אני יתומה. היא יתומה. אין לה הורים. תגורי איתי. זהו סיפור של קסם. הרפתקאות
ושירים. נשיר קצת ביחד. אני גרה עם צ'רלי. אתה ואני. שתהיה לי קצת. בגרסה הדוברת עברית תשמעו את קולותיהם של מוצי אביב. אם תעשי את זה שוב, אסן את עיקרי. צ'רלי, כמה שהקטנים האלה אוהבים אותך. דני בסן. הו, היי. טליה פלד. תעזור לי למצוא אמא ואבא? אני מבטיח. עד צ'רלי. גן עדן לכלבים. כי אין דבר המחמם יותר את הלב מאשר אף רטוב בקר של כלב אהוב. הסרט הקלאסי דובר עברית. גן עדן לכלבים. צרפו אותו עכשיו לאוסף הקלטות שלכם. אם פתאום בא לכם להשתולל, מיכל ואבנר מזמינים אתכם לקרנבל הפרטי שלכם. הקרנבל של מיכל, כל השירים שאהבתם וקטעים חדשים שלא שודרו מעולם בחיקובה של שולה, אמו של אבנר, עכשיו בקלטת וידאו. קרנבל, מתי שבא לכם. קלטת הקרנבל של מיכל, עכשיו למכירה בחנויות בכל רחבי הארץ. מתנה נפלאה, הפצה גלובוס יונייטד. יסודות המוסיקה בשירים ושעשועים. דודו זר ומוצי אביב שרים, משחקים ומנגנים על כל הכלים. נגנים בלגנים, קלטת חדשה לילדים. לומדים ומשתעשעים בעולמה הקסום של המוסיקה. נגנים בלגנים, למכירה בווידאו בחנויות בכל רחבי הארץ. אזהרה. כל הזכויות של הסרט המוקלט בקלטת וידאו זו שייכות לבעלי הזכויות בסרט וכן לחברת גלובוס גרופ. סרט זה אסור להקרנה במקומות ציבוריים או בשידור בכבלים ואו כל צורת שידור והקרנה אחרת, לבד מהקרנת הסרט במערכות וידאו פרטיות לשימוש ביתי בלבד. כל המשתמש בסרט זה בניגוד לאמור, יתבע לדין. הפצה בלעדית גלובוס גרופ יונייטד קינג וידאו. גלובוס יונייטד קינג וידאו.